אתה לא משתמש ב... יש את התוכנה הזאת שמעבירה אוטומטית. אתה לא משתמש בה? לא, אני לא יודע איך קוראים לה, אבל אני אשמח אם תכיר לי אותה אחרי זה. אוקיי, נעשה את זאת. מי יציג? אוקיי, מה היה שם? אוקיי, מעניין, מה קורה? לא יודע, זה מעניין מאוד, משהו קרה ליד הבית שלי, אין לי מושג, אבל לא משנה. סליחה שאני... אז יש לנו 1-1 מול DrZealot מול ריגנדר, שזה ממש מעניין. DrZealot בליגת פלטינום וריגנדר בליגת גולד. אני יודע שזה לא הגיוני שבדרך כלל משדרים, או במיוחד בסטרים שלנו משדרים ליגות נמוכות, אבל קודם כל התחלנו את הסדרה איתם, זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, צריך לתת כבוד גם לשחקנים הפחות טובים. באמת מסתכל עליי? אני לא מסתכל לך. כולם מסתכלים אחד על השני. אני מסתכל על עמית, עמית הוא המצלמה שלנו. אז במשחק הראשון היה לנו, את משחק מאוד פסיבי של שני הצדדים. במשחק השני דווקא היה לנו משחק מאוד רציני של void ray rush, משהו בסגנון כזה. יותר נכון forge expand. forge expand. כן, ואז void ray. void rays. כן. מה האמת, אני... מה? עכשיו זה 1-1, לא? כן, עכשיו 1-1. עכשיו 1-1, נכון. למרות שלפי מה שזכור לי, הדאבל סטארגייט בדרך כלל נועד לא לוויד רייז, אלא לפיניקסים, לפי הווריאציה שאני מכיר אותו. וכן, זה הבדלים, כלומר, בין הלאדר, כלומר, לאיך שמשחקים, לפי איך שאתה רואה את זה. זה פתאום, זה רואה דברים שונים לגמרי, אפילו שהם נראים לך מאוד מוכרים, אתה יכול לראות אותם בצורה מאוד שונה. מה אתה חושב שהולך להיות במשחק הזה? אני תוהה לעצמי. אני מניח שרגנדר למען האמת יעשה טריגייט אקסטנד. גם לוקח את הסימילייטור הנוסף. אוקיי. ועוד בייחוד במפה כזאת, אני הייתי אומר שזה יהיה טריגייט אקסטנד. גם לנוכח עצם העובדה שהסימילייטור יחסית מאוחר, הסימילייטור השני. אז הייתי שולל את ה-DTs, אלא אם כן זה מאוד מאוד מאוחר. וזהו בעיקרון, כלומר הטריגייט אקסטנד זה מה שאני מניח שיקרה. אוקיי, זה נראה לי, האמת זה נראה לי גם הגיוני שזה מה שיקרה. רגע, יש לנו פה... או, יופי. לא, פשוט במקרה משהו פעל לי בפלאפון, אבל לא משנה. אוקיי. אז הנה עוד גייט עולה לו, נכון? אני רואה נכון. ועוד שנייה גם יהיה נוסף. כן. ובאמת, כלומר, אפשר לראות לפי התזמונים של הגז, כמו שאמרתי מקודם, כמה זמן הוא קורה מהם וכל הדברים האלה, באמת אפשר לגלות מה הוא יעשה, בייחוד גם לחשוב קצת על המפה, זה גם מאוד עוזר. אני רואה שהוא הוציא שתי סנטרים, זה כבר אומר שלא יכול להיות איזה סוג של דיפנסיבי, זה לא נראה לך? כן. בתור זרג, למען האמת, חבל לי שDrZealot לא עושה את זה. אוקיי. אבל מה שבדרך כלל זה זרג, זה מציב לינק מקדימה, ועושה, נכנס קצת לרמפה מדי פעם לראות איזה קומפוזיציית יחידות יש לו. כן. ובאמת, אם אתה רואה כבר יותר מסנטרי אחת, אתה פחות או יותר יכול להיות בטוח שלא הולך להיות שום אגרסיביות. הוא גם הולך לראות את זה עכשיו, אם הוא באמת מסתכל. הוא רואה גם את האקספנשן הזה, גם עניין מאוד גדול שהוא יכול להגיד שזה מה שקורה. כן, שקשה לפספס. נכון, מאוד קשה לפספס את זה. אבל גם מהסנטריז בלבד אפשר להניח שזה המצב. ובעיקרון התגובה שלו, לפי דעתי, צריכה להיות התרחבות, גם בטח יש לו את הכסף לזה, ובנוסף לזה אולי אפילו הייתי מוציא קצת, עושה קצת אגרסיביות בזמן שאני מתרחב, זה אולי הייתי, כלומר הייתי חושב על זה קצת, שזה נראה מה שהוא עושה בדיוק, הוא גם הולך להתרחב וגם הולך קצת לתקוף, אולי אפילו אם הוא יצליח, לא, הוא לא יצליח להתכנס למי, פרוצל יפה, אם הוא היה מצליח, הוא היה עשה הרבה, מוריד את הסנטיז שזה הרבה מאוד, הסנטיז זה מאוד מאוד חשוב. הנה, הוא מוריד עוד 3. וחייב... הנה, עכשיו הוא נכנס למייל, וזה באמת מאוד מאוד גדול בשבילו. הוא קיבל סקאוטינג שכל הבסיס הוא מה שקורה פה. נכון. אני יודע שאין סוג של DT זה הדרך. אגב, אני דווקא אוהב לעשות במצב כזה שכבר היריב נכנס אליי לבסיס, כבר עכשיו לעשות טרנזישן בלי שהוא ידע. כאילו זה נראה לי הדבר הכי טוב לעשות, זה באמת ללכת על איזה... לא יודע, אפילו באמת ללכת על דיטיז, כאילו, תכלס, היריב לא יודע עכשיו, הוא חושב שאתה הולך לעשות משהו מסוים, למה לא לעשות שינוי בתוכנית? תמיד צריך להיות תוכנית מגירה, וזה נראה לי הדבר הכי חכם לעשות. כן, תראה, בעיקרון זה תלוי גם באיזה שלב הוא עושה לך את הסקאוט, אז... כלומר, זה אומר שכמה זמן יש לך לשנות את התוכנית שלך, זה כבר משנה את העניין בעצמו. הזרג נראה לי כאילו, משחק סטנדרטי מאוד בסך הכל, הוא הולך כבר, הוא הרים שלישית, אוטוטו. גם כן, מה הכוח שלי? כן. אפילו עם כל הכסף שיש לו הייתי אומר אפילו אולי עוד אחת. כן. זה מאוד חשוב לבזבז את הכסף כמה שאפשר. וכמובן גם לא להיכנס לספליי בלוק בגלל ש... טוב, זה כבר די ברור נראה לי. למה לא להיכנס לספליי בלוק? למרות שזה, בייחוד שזה הצבא שהוא עכשיו מרכיב, אז הייתי מאוד אומר שהוא צריך לא להיכנס לספליי בלוק, בייחוד שרואוצ'ז לוקחים הרבה מאוד ספליי, מאוד כבדים בספליי, אבל אני חושב שרואוצ'ז זה בחירה נכונה, רגע אין יחידות ממשיות שיכולות להוות בעיה, אלא אם כן הוא מתחיל להוציא הרבה אימורטלס. כרגע זה לא נראה באופק. ממש לא, זה נראה שהוא הולך לעשות את הטק לקולוסוס, שאני לא כל כך אוהב את הבחירה. אני חושב ש... כלומר, להבדיל מלפני כמה עונות, לפני חצי שנה בערך, פעם באמת הסטנדרטי היה להוציא ישירות את הקולוסוס, לעשות דאסבול נגד פחות או יותר כל דבר. כן. למרות שעכשיו אני חושב שיש... שאנשים... קצת יותר ראו את הקומבינציות השונות שהם יכולים לעשות ולא רק להיכנס למצבים של קולוסוס ודסבול. כן, כן. כזה. אבל כן, זה מה שרגנדר עושה. אני הייתי אומר אפילו להתרחב בזמן שהוא הולך לפי הנראה לתקוף ולנסות לעשות נזק בשלישית, למרות ש... טוב, לדוקטור זלוט יש הרבה מאוד יחידות, אז הייתי אומר שלא יהיה לו בעיה להחזיק את הצבא הזה. הולך לנו איזה אינגייג' מסוים ב... או, זה מתקרב, והנה זה קורה. כן, פורספילדים לא רעים, בכל זאת לא קולים את כל הרוצ'ז. השלישי האחרון כבר מאוד מאוד עוזר. אין לו את האובזרבר איתו, אז זה קצת בעייתי בשבילו, בייחוד שהרוצ'ז יש להם את הבורו, שזה מאוד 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 טוב, מאוד חשוב גם כן. הנה האובזרבר מגיע, אומנם באיחור. קצת באיחור, ועכשיו הוא גם יזכור לחזור. והרוצ'ז יצליחו לעשות קצת נזק, אולי אפילו להוריד הרבה מאוד סנטיז זה טוב, תמיד טוב להוריד סנטיז. הוא לוקח גם כן שלושה roaches כדי לבדוק אם יש שם התרחבות. ובעצם מה שבעצם DrZealot עושה זה פשוט להמשיך להביא roaches נונסטופ. הכלכלה שלו יכולה לספק את זה, יש לו שלושה בסיסים וroaches זה יחידה יחסית זולה, אז אני חושב שזה יהיה GG ו-DrZealot ינצח בעיקרון במלחמה הזאת. ואם לא זה יהיה מאוד עצוב. אם לא אז... או! נסי סטייל! כמובן שאני מאוד אוהב, מרגנדר. כן. ג'י-ג'י. ג'י-ג'י. כן. הגיע לדוקטור זהר סופי דעתי. כן. You're welcome. 2-1